איזה עדה אתה? מאיפה, כאילו, נולדת או... נולדת. אוקיי, הורים? הורים, אלג'יר. אלג'יר? יופי. שניים? כאילו, שני הצדדים? נדיר. אתם עדיין עושים משהו בבית שזה קשור לאלג'יריה? מאכלים. איזה מאכלים? יאללה. מזרחים. כמו? תן דוגמאות. קוסקוס. שמות? קוסקוס טוב. אוקיי. מוזיקה? אתה מקשיב למוזיקה מאלג'יריה? לא? היית באלג'יריה במקרה? אתה רוצה לבקר? לא. למה? לא מעין. אוקיי. אתה מדבר על השפה? צרפתית. צרפתית. הם דיברו איתך צרפתית, נכון. מה, איזה דאטה? איטלקי, סיני, אלג'יראי ומרוקאי. אוקיי, אז קודם כל סיני, בואו נתחיל עם הזה. מאיפה זה? זה מהצד של הסבתא רבא, מהצד של האמא. אוקיי. וכאילו, סינית יהודית? כאילו, רגע. כן. כן? כן, הייתה קהילה בסין עד לפני 50 שנה. יפה. אוקיי, זה עוד לא נתקלתי. אוקיי, אבל אני אשאל אותך, רגע. התחקירים של הסרט, של הסרט השבטים, והתחקירים שעשו מחקר, מצאו גם את המקום שהוא היה בית כנסת. כן. והיה שם את המגן דוד בכניסה וכתוב בעברית. אבל זה כבר צבעו על זה והכל, זה כאילו הקהילה כבר לא שם. לאמא שלי יש אגדה של פסח בסינית, שהיא מצאה באיזה חנות בחול, אז כן. בגלל זה שאלתי, וגם רגע, סבתא רבא? סבתא... סבתא של סבתא. אוקיי, אז היא... זה לא סבתא רבא, זה סבתא של סבתא שלי. אוקיי, אז קטן כאילו בסין, אוקיי. אבל יש לי בדודה שהיא נראית... סיני, בתחילה שהיא נראית, היא צהובה, עם העיניים מלוכסנות, כן. היא הייתה בסין, כולם חשבו שהיא מקומית. יפה. כן. איפה היא גרה? פה בארץ? כן, היא גרה פה בארץ. יפה. אוקיי, אבל אני אשאל אותך על אלג'יראי, כי אין לי מספיק. זה מהצד של האבא. כן. האבא של הסבא שלי בעצם הוא אלג'יראי מהצד של האבא. אוקיי. הסבתא מהצד של האבא היא איטלקיה. משפחת בניני, כמו רוברטו בניני. אותה משפחה. באמת? כן, כאילו אם הולכים קצת רחוק יותר, מגיעים גם... אוקיי. זה הסבתא של הסבתא, ואז כאילו זה... והם, הבניני זה גם יהודים? בניני זה יהודים. כן, רוברטו בניני הוא יהודים? לא ידעתי. אוקיי. אוקיי, אבל אני אשאל אותך על אלג'יראי, אתה עדיין עושה משהו שזה קשור לאלג'יריה. כאילו אוכל, מוזיקה, קוסקוס. קוסקוס אלג'יראי. אוקיי, כמו? שעושים אותו עם קציצות, עם קציצות בשר, כאילו הקלאסי שיש לך את הקוסקוס, ירקות, קציצות של בשר, ושמים גם פירות יבשים. יפה. מגיע. יש עוד מאכלים שעושים שזה? שנשארו, שאנחנו עדיין מכנים. מה עם מוזיקה? כאילו אתה שומע מוזיקה? אני שומע הכל. אבל מאלג'יריה? אתה מכיר משהו? אני שומע, לא, מאלג'יריה אני לא יודע אם אני מכיר משהו. אני שומע אבל כל מה שיש בדרך שהוא טוב ונעים, אני שומע. מוזיקה כאילו ערבית כאילו גם? ערבית. כמו מי? בכל שפה, לא משנה איזה שפה. אתה מכיר מישהו ספציפי כאילו? לא. אוקיי, בסדר. שמות אני לא טוב בשמות, אני שומע מוזיקה. אז כנראה שלא עשית טיול שורשים בצפון אפריקה. לא. כן, כי לא הרבה עשו, וגילינו, או גילך, והיית מבקר שם. הייתי מבקר בכל מקום, עם כסף. כן? היית עובר לשם, לגור. אני לא מכיר את המקום, לא הייתי שם עדיין, אני לא יודע. אחרי גם, איזה דעת? מרוקאית. לגמרי? בשני הצדדים? אלג'יראית, בחצי השני. אוקיי, אז לאלג'יראי, ניקח את האלג'יראי. Okay. מה את עושה שזה אלג'יראי? לא הרבה, הצד היותר דומיננטי זה המרוקאי. כן? אוקיי. Okay. אוכל פחות או יותר, זה לא אותו דבר? הם די זהים, הם לא כל כך רחוקים מהאחד מהשני. אוקיי, בסדר. אז מה את אוכלת, שזה מרוקאי או אלג'יראי? קוסקוס לדעתי, זה יותר אלג'יראי. אוקיי, מוזיקה? מוזיקה? לא מושפעת לא? ממש okay. לא. בסדר. את רוצה לחזור לשם? לאן לשם? לאלג'יריה לא או... לא הייתי שם אף פעם, זה ההורים שלי, לא, אני. לא, ברור. אבל... לחזור, לא, אין לי לאן לחזור כי לא הייתי שם. אוקיי, אבל לבקר. כן, טיול שורשים זה נראה לי חוויה.
בשני המקומות, אני מניח? כן, כן. אוקיי, והיית גרה שם? אם הייתי גרה שם, לא. במיוחד לא בימינו. למה? יש שם אנטישמיות, מעמד ה... יש שם אוכלוסייה מאוד קטנה של יהודים. יש שם עוני, משום סיבה שהיא. קודם כל, איזה עדה אתה? מה? איזה עדה אתה? הרקע שלך, מאיפה... עדה. כן, נולדת בצרפת, אני שומע מבטא, כן? נכון? מאיפה ההורים? ספרזית, ספרזית. עדה ספרזית. אוקיי, ואיפה ההורים שלך נולדו? אמא שלי בצרפת ואבא שלי באלג'ריה. אוקיי, ושל אמא שלך, מאיפה ההורים שלה נולדו? בטוניסיה. טוניסיה? כן. אוקיי. אתם עדיין עושים משהו קשור לאלג'ריה או טוניסיה בבית? כאילו... יכול להיות מה שאנחנו הולכים, אוכלים. אוקיי, כמו מה? תן דוגמה. יש שבת, יש מאכלים מסוימים. מה השם? לוביה. לוביה? כן. יפה. ואתם אוכלים קוסקוס? כן. אמא שלך מכינה קוסקוס? כן. אוקיי. והם גרים פה, בארץ? עוד לא, בעזרת השם, בקרוב. רגע. עדיין לא. עוד לא, בעזרת השם יבוא? כן. ומה עם מוזיקה? אתה שומע למוזיקה כאילו בטוניסיה או אלג'ריה? לא. הם שומעים? כמעט ולא. אוקיי. הם היו מאז? כאילו הם חוזרים לאלג'ריה וטוניסיה? לא. הם רוצים לחזור לשם לבקר? לא. למה? למה? יש איזשהו רצון, אבל זה לא באמת התגשם ולא התגשם ו... כן, וזה לא, זה שם ערבים מסוכנים וזה... אוקיי, טוב. רגע, זה מסוכן גם בצרפת? זה תלוי באזורים. וזה תלוי באיך אתה מראה את ה... אם אתה הולך ככה... באזורים מסוימים זה כן. גם באזורים זה מסוכן. כן, זה מסוכן? כאילו, מישהו עשה לך משהו בגלל שאתה יהודי? אני לא, כי לא הייתי כל כך דתי כשהייתי בצרפת, אז לא הייתי הולך ככה בצרפת. אוקיי. אבל אם הייתי הולך ככה, זה היה כאילו משהו. אוקיי. איזה עדה אתה? זאת אומרת, עדה. מה אתה מתכוון עדה? נגיד, מאיפה ההורים? איפה הם באו? פולין ואלג'יריה. אוקיי. אלג'יריה, אני אשתמש. רגע, בבית שאיפה שגדלת, היה אחד שיותר דומיננטי, כאילו, בתרבויות? לא, זה הלך יותר לפי ה... הסביבה, ההלכה ולפי זה, כאילו לפי אוקיי. הקהילה. אז בוא נגיד, יש משהו עד היום שאתה עושה שזה קשור לאלג'יריה? נגיד במאכלים או מוזיקה? לא, לאלג'יריה כמעט כלום. כלום? אוקיי. מוזיקה מה עוד? נגיד אמא או אבא היה מאלג'יריה? אבא. אבא היה מאלג'יריה, אז הוא רצה לחזור לשם, לבקר? לא, לא שידוע לי לבקר. אוקיי. אתה רוצה לבקר שם? לא, ממש לא. אוקיי, למה? אין לי מה לעשות שם. אוקיי. לא מרגיש... אתה לא מרגיש שייכות ל... לא, ממש לא. אוקיי. אוקיי. עד האלג'ירי, אתם עושים משהו בבית שזה קשור למשהו אלג'ירי? לא? אוכל... מאכלים מרוקאים יותר מאשר אלג'ירים. מרוקאית ומזיים. מאכלים האלה יותר מאשר אלג'ירים. אוקיי. כי הסבתא הייתה מרוקאית והסבא היה אלג'ירי, אז יותר המרוקאי יותר קצת... אוקיי, בגלל המאכלים. בגלל המאכלים. אוקיי, אוקיי. בא לך לבקר כאילו באלג'ירי? שמחה לבקר, כן. זה מקום יפה, מה שראיתי. היית? באינטרנט, כשנכנסתי, עשיתי הפעם עבודה בתיכון, על עדות, עשיתי על אלג'יר ומרוקו. זו עבודה מאוד יפה עשיתי בתיכון. מקום יפה. אוקיי, איזה עדה אתה? אלג'ירי. אלג'ירי, יופי. בשני הצדדים? אבא שלי פרסי, אבל אני מתבייש בצד הזה, אז אני מעדיף להגיד אלג'ירי. אוקיי, למה, רגע, למה אתה מתבייש מהפרסי? תשמרו עליה, אה? סתם מצוחק מסטיגמה כזו. אוקיי, בסדר. הצד היא אלג'ירי. זה אימא? אימא. אז היא מבשלת, אתה עדיין... מבשלת, אוכל מהמם. מה? תן דוגמה. קוסקוס, מפרום, הכל. אוקיי, מה עם שפה? היא מדברת? היא מדברת ערבית כזו, לא מוגדרת. ואתה יודע? כאילו, אתה... אני מבין. אוקיי. היית מבקר שם? באלג'יר? כן. לא. למה? זה סוג של מדינת עולם שלישית. לא מצא חן בעיניי. אוקיי, אז כנראה לגור שם. היא רוצה לחזור לשם? לא, ממש לא. למה? למה? כי ישראלית לכל דבר נהייתה. זה לא... מה יש לה לחזור לשם? מה יש שם שאין פה?
היא חיה פה כבר. אבל היא לא אלג'ירית כאילו? היא אלג'ירית, אמא שלה אלג'יראית כעיקרון. זהו. אבל היא לא, כאילו, האמא שלה, הם לא רוצים לחזור לשם? סבתא שלי נפטרה. אוקיי.